היי, שלום לכולם. כולם שואלים אותי איך בעצם מתחילים לקבל את הכסף מבחינה טכנית, איך מגדירים את החשבון פייפל שלכם בתוך החשבון People String. נכנסים לסטינג, People String Setting, Tax Information, כאן לוחצים, בוחרים ב-W8, ממלאים שם פרטי, שם משפחה, מעמד שלכם, אז בדרך כלל individual, country, ישראל, אלא אם כן זה מדינה אחרת, כתובת, עיר, מיקוד, איזה סוג של תעודת זהות אתם מכניסים, social security number, או מקרה של תעודת זהות ישראלית זה other, לרשום ישראל ID, מסכימים, להעתיק פה את השם שלך בתור חתימה, ו-submit.